הזווית שצריכה להיווצר בין הסכין לבין הקיר היא בערך 15 מעלות. זה צריך להיראות בערך ככה. הפלסטיקה לא נוגעת בקיר. אני לא לוחצת ככה, אני לא הולכת ככה, אני ממש ב-15 מעלות, שתי ידיים ומורידה. עשיתי את זה, מרחתי, מעלה את החומר שסחבתי עד הקצה. אחרי שהידקתי את החומר, אני עוברת עליו עוד קצת להחליק אותו. פה האזורים שממש רואים את הקיר. האזורים היותר בולטים בקיר, כי הקיר היה מלא בגלים. בגלל שאני מסרגל ארוך, אני מצליחה להגיע נקודה לנקודה ולייצר איזשהו יישור בקיר. מתחילה תמיד מלמעלה למטה. בהנחה והייתי עושה קודם למטה ואז עולה ללמעלה והיו לי טפטופים ללמטה, כאילו לא עשיתי כלום. בין קיר לקיר, עולה הולך למים, הפח מתנקה. לא רוצה שיתייבש לי שום דבר וייצר לי כל מיני גרגירים מכוערים כאלה שיקשו עליי. באזורים שאני לא יכולה להיכנס. נתתי לחומר לשבת 2 דקות, אני עם הסמרטוט הרטוב, עושה איזושהי החלקה אחרונה על הכל. אני מחזיקה את הסכין, הזווית שצריכה להיווצר בין הסכין לבין הקיר היא בערך 15 מעלות, זה צריך להיראות בערך ככה. הפלסטיקה לא נוגעת בקיר. אני לא לוחצת ככה, אני לא הולכת ככה, אני ממש ב-15 מעלות, 2 ידיים ומורידה. עשיתי את זה, מרחתי, מעלה את החומר שסחבתי עד הקצה.